אבל הנורמה הבסיסית במדינת ישראל זה מגילת העצמאות שלנו. ואם תשאלו אותי, אני, החזון שלי הוא שנקשים את מגילת העצמאות שהיא במידה רבה הבטחה. מדינת ישראל תקיים. והמגילה מכריזה כי מדינת ישראל א' תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. אנחנו לא קיימנו זאת. אנחנו חייבים עוד לקיים זאת. חושבת שזה אינטרס משפטי וחוקי ומעשי של המדינה הזאת לשלב בה את אזרחינו הערבים, וכבר אמר שמריהו לוין, עם ישראל הוא עם חכם, חבל שאין לו קצת שכל.